כשאתה חושב אחרת והולך עם האמת שלך בלי פחד, יהיו כאלה שיגידו שמשהו לא בסדר במגירות שלך. מה עם זה, לזרוק? זרוק. זרוק על כל מי שהצבע שלך לא בא לו טוב בעין. זרוק על כל מי שמנסה להקטין אותך. זרוק על כל מי שאומר לך לא מתאים. זרוק על הבכיינים, הצייצנים, הקנאים, אלק מבינים. זרוק, זרוק. זרוק על כל אלה שיודעים יותר טוב ממך מי אתה. די, חורף, שים עליך משהו. הקולקציה של חורף 21-22. זרוק על עצמך משהו. לי קופר, made to be different.